הנה באר מים. בוא. עדיין שימושית. כל פעם אני רואה שהמקומיים שמים מתקנים אחרים. יש לי מינה כזה שאני בא לפה עם תלמידים. אני מוריד מים. מקומיים הערבים, מקומיים היהודים פחות משתמשים. נכון. אני באמצע הקיץ דולה, מביא אותם לפה. אני אומר להם לעצום עיניים. משפריץ עליהם. אתם רוצים גם? כן. ואחרי זה אני מרביץ שלוק. הם בטוחים שאני הולך למות כאילו מהרלה. אמיתית. מי שירצה, עוד לא ירדו מספיק שמים. אין שום בעיה עליך. אבל הנה, זה עדיין שימושי. איפה שאת עומדת, יש שם את החוליה של המים עם הבוץ. הם שוקעים. מי שרוצה להתרענן, אז זה ממש שימושי. להשפריץ עליכם או עברתם את הגיל? להשפריץ, בטח. אז זה משהו אחר. אוקיי. והמים ממש... מישהו שלא עבר את זה. מים רטובים וקרים? אוקיי. ו... יופי, זה אנחנו עבר את זה. שזה שלחנו חברת זה בצפור לרפואה. זה מה שנראה מים חיים. דיברנו על יצהר, דיברנו על תירוש, נכון? ועל מה לא דיברנו עדיין? על דגן. אז עם הקבוצה השנייה... מה הדבר הזה? אמר לי אבנר אילמן, תן לי זמן, אני אמצא גם איך איבדו את הדגן. הוא מצא איזה אבן כזאת עם שקערורית, הוא אומר... השקערות נועדה כדי לעבוד עם איזה מערוך. המערוך זה לא כמו של היום, לקחו אבן, איך אומרים, חלקה, ופשוט תחנו את גרעיני החיטה. הוא אומר, תן לי זמן, עוד איזה עונה או שתיים, אני אעשה לך גם את התנור וגם את ה... מפה, אני אראה לכם מקום שאני, אני לא מבין בארכיאולוגיה לצערי, יש לי עוד מה ללמוד ב... אני תמיד לומד, נכון אבא? אני כבר לומד... מיד שאני על דעתי. מקום שאני חושב שהוא שימש לגורן. אם הייתם אנשי התקופה, איפה הייתם עושים את הגורן? לא, הגורן קרוב לשדה, ומחפשים איזה משטח אבן ישר כדי, אוקיי? כדי ש... איך אומרים? שאפשר יהיה לטחון עם המורג החרוץ לטחון את השיבולים, בסדר? אני לוקח אותך עכשיו ממקום שאני חושב שהוא גורן ללא ספק. אתמול הלכתי עם תלמידים והראיתי להם בגיא שם, בין במורדות של נחל קנה, מקום ששימש לגידול של דגן, אוקיי? וכשאני מגיע עם תלמידים מפה עד לנקודה הבאה, אני אומר להם, א', מי שמוצא את הכי הרבה ממצאים ארכיאולוגיים מהרובד האנושי של העבר מקבל ממני מגנום, ואני עומד בזה, כאילו באותו יום אני קונה להם מגנום, כי אני חובב גלידות ידוע. איפה אמא? אמא פה? נכון? אז יש להם דרייב כזה, ואני אומר להם, מי... שהם מוזמנים להסתובב פה ולמצוא איפה נמצא מקום, איך אומרים, ארכיאולוגי שכזה, ותמיד יש את האחד הזה שמוביל אותנו לשם. אז בואו אחריי. אז למי נתן המגנום היום? בואו יוש, יש את הערימות של השיבולים, שמים פה פר עם המורג החרוץ כדי להפריד בין העמוץ ובין ה... מה? השיבולים, בסדר? אחרי זה אוספים, מביאים את זה לכפר הסמוך, לכפר היהודי, ו... אוקיי? למה? יש פה איזה... מה? זורים ברוח, בתמוץ, ו... לוקחים את כל הגרעיני חיטה ועוד. בואו נתקדם הלאה.
זה משטח טבעי? כן, זה משטח טבעי. אולי זה חסיד שיש לו יתרון שהוא פסוק לא, לא, לא. לא, ברור שהם יקבו את זה. אני אומר, אם את היה מקום. לא, זה טבעי לגמרי, תראה. זה אבן טבעית, זה קורה. כל האזור הזה, חיצור. משטח גרנות, חבר'ה. מה אתה אומר, דוקטור? לאחרונים שעכשיו הגיעו למיטב הבנתי זה גורן לנגד עיניי מגילת רות, בועז ורות המואביה החקלאים המקומיים חיפשו אתה בטח יודע יותר ממני אני לא יודע ככה זה נראה לי חיפשו שטח איך אומרים שיחסית ישר ואיך אומרים עליו ירמו את הערמות של התוצרת של הדגן עם המורג אוקיי? עם המורג החרוץ אני קניתי מורג אמיתי אצלי במרפסת לא הראיתי לך היום היום מייבים את זה מהודו עם האבנים כן אני אוסף כאלה עם החיטה לא, עם החיטה לא, אבל האבני צור, אבל בלי ציניות, האבנים של אבני הצור שתוך, כן, הן מפרידות בין השיבולים לבין הגרעינים, עדיין אפשר לדמיין איך זה היה עובד. הנה, אבל דוד נאמר שהוא קנה את גורן, גורן ארונן היבוסי, כן? ארונן היה רק המלך כן. היבוסים שכרגע דוד כן. הדיש. רגע, אז פה זה הגורן או הסם? לדעתי גורן, הגורן פה. בגורן, בגורן מפרידים את המוץ מן כן, הרבה. כן, זורקים באוויר, הרוח מפרידה בין המוץ לבין הטבן. אז לא ישן באסם, המוץ זה מגוסי. ליד, מה? בין המוץ ובין הבר. אז ישן במקום פתוח. כן, בואו, בואו נמשיך. הנה. אז תסביר עליו. אני לא מבין בגאולוגיה. הבן של מוריה, הבכור, הנכד הראשון שלי, הראל, הוא חובב אבנים. לפעמים אני עושה לו, לוקח אותם לטבע. היה פעם אחת שראינו מצבור של אבני קוורץ, והוא חפר יום שלם עד שהחזרנו אותו לאותו מקום. מצאתי את עצמי מרים אבני קוורץ כאלה גדולות. אתה רוצה להוסיף? אני לא, גם לא מומחה בגיאולוגיה, אבל... הנה, אני מצאתי כאן בסדר שהיינו. מי שרוצה לראות את צורת הכבישים, זה ממש ברמה של מוזיאון. ממש כבישים אחד ליד השני מסודרים בצורה סימטרית. זה מינרל הכי נפוץ ב... כדי שנעמוד ב-12 וחצי. אני יודע מה זה. אוי, מערה. לא, אנחנו רואים שומר, מצד או שומרה? מצד או שומרה? אז הגענו לעוד ממצא של הקמת, באמת לא מכיר את המקום הזה, אפילו דיברתי עם הארכיאולוג מטעם הקמת, והוא לא הכיר את זה, אמרתי לו אני אקח אותך לפה, אבל ללא ספק. זה ים. מה? זה מצד, לא סתם. זה מיצד. כן, מיצד. מצודה ממש. אז קודם כל, למה מיקמו את המיצד הזה פה? יש מיצדות יהודה ליד ים המלח ועוד. למה מיקמו את המיצד פה? מיצד. מיצד. מצודה. אמרתי? בלי היוד. אם הגינו לרמה של היהודים, אז... אז למה מיקמו את זה פה? זה, איך אומרים? משקיף. על כנראה איזה ציר דרכים שכזה מה? כן? דרך הים עברה לא כזה רחוק מפה, בסדר? לשמחתנו הרבה, מאז שכפר עזה דאז עם ישראל גלו מאדמתו אף אחד לא הביע עניין להתיישב פה קצת היו ממצאים ביזנטים ועוד הלכתי פעם עם הילד של... עם אייל ברגל לאלפי מנשה, מצאנו שדה אירוסים ועוד, ומצאנו גתות בתקופה הביזנטית, אבל בכפר הזה יש איזה מגדל שמירה ביזנטי, אבל כמעט לא גרו. אני לא מכיר הרבה מקומות בארץ שנעזב ל-2800 שנה, איך אומרים, ולא היה עוד ריבוד של עוד שכבות
של שאז לך תדע מי גר באיפה. לדוגמה במגידו יש איזה 40 שכבות חפירה פה, אחת מתקופת ההתנחלות ועוד בקטנה של הביזנטים. הגענו לפה למיצד, ליד היה מתקן, נקרא לזה ים, מה האינטרס? אני אומר, לדעתי היה פה שטח חקלאי, בסדר? הוא בישר, כאילו היה פה איזה מימד גם כנראה בית ביטחוני. יש פה מבנה שרואים את האבנים, כן? שהיה פה איזשהו מבנה כלשהו. הביזנטים גידלו פה חקלאות ולא גרו פה? רגע, רגע. לא, לא, לא. תקופת ההתנחלות, רגע. תקופת ההתנחלות, בנו פה את המיצד הזה. התנחלות נגמר, זה ביזנטי, אתה אומר. לא, אני לא אמרתי, אני רק אמרתי שהביזנטים בקושי גילו עניין בכפר עזה ובנותיה. אין פה הרבה מאוד מתקנים ביזנטים. יש אחד על כביש 55, ליד הכפר לקף, איפה שיש שם אנטנה, יש שם, אני אשמח להראות לכם, אבל לא לסיור הזה. אבל אני מנסה להגיד שגרו פה, מאז שעם ישראל גלו לגלות עשרת השבטים, המקום הזה נשאר, איך אומרים, עזוב, עד שעם ישראל חזר ארצה בתקופת הציונות והעליות. זאת אומרת, יכול שהמצד הזה בסופת הברזל. כן. זה מה שרציתי להגיד. רונן, הייתה בדרך רומית, כן. אנחנו סקרנו אותה לפני 40 שנה, כן. שעלתה מנחל קנה, בסעיף שהוביל שם, כנראה לכיוון לקיסריה. בוא תהיה תגיד. יש תמידים עדיין. אני עידו, עידו חברותי, מורה דרך, ולפני 40 שנה היינו פה באיזשהו סיור, עשינו סקר, ומצאנו דרך רומית, ידענו שיש כאן משהו, אבל לא היה בטוח, אז הלכנו לבדוק את זה, חבורה של מדריכים מבית ספר שדה מעלה אפרים, זה שוקל דאז, ומצאנו כאן דרך רומית שעולה מנחל קנה, במעלה הוואדי, עוברת כאן את קו פרשת המים המקומי, וממשיכה כיוון כללי צפון מערב, לצפון מערב, שזה לכיוון קיסריה, שזה מאוד מאוד הגיוני. המצד הזה, אני לא יודע ממתי הוא, אבל מאוד הגיוני שהוא ישלוט על תוואי דרכים גם אם זו דרך משנית ולא עיקרית. כן, זה מה שניסיתי להגיד. באשר, עוד שנייה אחת, באשר לתקופה הביזנטית, אתה אומר שאין כאן הרבה ממצאים ביזנטיים, זה באמת מפליט בהשוואה לממצאים הרבים מהתקופה הישראלית, כי התקופה הביזנטית הייתה התקופה המיושבת ביותר בכל תולדות ארץ ישראל עד ימינו, למיטב ידיעתי לפחות. אז אם תא שטח כזה היה בעצם לא בשימוש באותה תקופה, בהחלט חידה, לא אופייני. אבל לא... אוקיי. אולי בגלל שתנות השומרונים שהם... הזמן דוחק ואני עומד, אני יש לי שורה. הדרך שם, על יד משה זר, זה הדרך הרומי? יש לי שורשים יקים, אז אני אוהב לגמור בזמן, ויש פה נשים שצריכות להכין שבת. פסוק מספר מישעיהו, השיר ענה לידידי, שירת דודי לכרמו, כרם היה לידידי בקרן בן שמן, ויעזקהו ויסקלהו ויתאהו סורק ויבן מגדל בתוכו, סוג של, וגם יקב חצב בו ויקב לעשות ענבים, ומה קורה שלא משמרים את הקרקע, ויעז באושים עשר משוכתו והיה לבאר, כן? ראיתם שיש פה בתה ועוד פרוץ גדרו והיה למרמץ. אז כשעם ישראל לא נמצא פה זה מה שהיה. אחרי זה, איך אמרת? אתה מקפיד, באו הערבים ומשחקים אותה כאילו לא היו פה יהודים מאז ומעולם. אז אני עומד על מכאן לעיבוד ראשוני של זיתים. יש, הנה אני קורא משנה, המוכר את בית הבד, אדם מוכר בית בד, מכר את הים ואת הממל ואת הבתולות, אבל לא מכר את האחרין ואת הגלגל ואת הקורה, ובזמן שאמר לו, הוא וכל מה שבתוכו, כאילו פירט, כולל הכל, כולל הכל מה שנקרא, הרי כולן מכורים, רבי אלעזר, אליעזר אומר, המוכר את בית הבד מכר את הקורה. אז ראינו בית בד, הנה מתקן אחר, שאתם רואים את השוליים של, בית, של הים הזה, אבן השכב, בסדר? מעליה היה אבן רכב, שכזאת ש... בתנועה מעגלית שכזאתי. מה ניסיתי להוכיח? שלא רק שהיה פה
את עזה שהיא הייתה עיר המחוז, את הכפר שהיו בו 15 בתים עם איזה 200 משפחות, 4 דורות שחיו, היו מאבדים את השדות שמסביב. רצינו ללכת קצת הליכה יותר רצינית, נסתפק בקטנה פה, מוזמנים לעוד טיול, אבל נגד עיני הייתה פה משפחה מורחבת, שכשהיא באה, עבדה פה עם 4 הדורות פה במשך הקיץ והחורף, תמיד היה תעסוקה להתכונן לחורף בקיץ, להתכונן לקיץ בחורף, תמיד היה עבודה מצאת החמה לצאת הנשמה. אני חפרתי מספיק, ולהגיד לכם תודה, לא יודע מה אתם, אני נהניתי. עשינו תיאום עמדות עם הקדוש ברוך הוא במזג אוויר מושלם, לא חם, לא קר, נכון תמר? שלחתי אס-אמס ותפילתנו נענתה בשלום. עוד כמה משפטים אחרונים וחוזרים חזרה לנקודת המוצא, בבקשה. אני רק רוצה לעדכן לגבי מה ש... שמי אריה אופר, גר כאן קרוב מאוד, מכיר, במקום הזה הייתי כבר הרבה פעמים, גם כן היה הזמן שלימדתי, יש פה ישיבה תיכונית, עם התלמידים הגענו לכאן, זאת כנראה מצודה ביזנטית, ועל זה אני רוצה להשיב כאן לשאלה איפה מצודות ביזנטיות. יש כאן הרבה מאוד מצודות ביזנטיות, בבר אילן עשינו פעם זה היה דבר שהיה במסגרת המחלקה, קמפוס, שבוע שלם, מול אימנואל, אימנואל היא בקו ישיר למזרחה, קצת אחרי זה, אולי נכון, איפה שפחות או יותר המנוף, זה, ויש שם סדרה של בתי חווה ביזנטיים הרבה, ולכן זה מתחבר לאחד מבתי החווה הביזנטיים. זאת הייתה הערה. בוודאי, מה שהם היו, הם היו החיילים שמשתחררים מהצבא, מקבלים יחידת קרקע, מעסיקים את האנשים המקומיים, אבל זה לא זה הנושא, זה סתם הייתה הערה. כן, עד כאן זאת הייתה הערה לגבי יישובים ביזנטיים שיש לנו כאן, ויש הרבה. לא מכיר. אני רציתי רק להעיר הערה, אבל אני אשתדל לעשות את זה ממש בקצרה. אחד הדברים המיוחדים של שמעון דר, שאני הייתי תלמיד שלו, והייתי יחד איתו, בעבודת הדוקטורט שלו, שראינו ספר אחד, הוא מדבר, ויש לו חידוש שאני לפחות לא הכרתי, ואני חושב שאף אחד לא הכיר את זה עד שהוא הביא את הרעיון הזה. אותו מבנה שאמרנו שומרה, השימוש שלו היה קצת אחר, ואני מצטער שאנחנו לא ליד, זה לא רציתי אבל להעיר הערות שם. בסדר, המבנה הזה נקרא מגדל שדה. זאת הטעות של מי שחושב שמגדל לשמירה, לא. זה היה המקרר, תקשיבו טוב, המקרר של העת העתיקה. מבנה של מגדל שדה הוא בערך 4x5 עם אבנים מאוד עבות בסביבות 60 סנטימטר, לפעמים עוד יותר הרוחב שלה. אבנים מאוד מסיביות עם פתח קטן בפתח קטן לכניסה ול... פתח קטן להכנסה והוצאה. עכשיו, בשביל מה היה צריך את זה? תזכרו, אנחנו, העונה של בציר הענבים בשיא הקיץ, חם מאוד, בוצרים את הענבים, צריכים לקחת את זה למסוק את זה ביקב. אבל בינתיים, כדי שלא יתקלקל, מכניסים את זה לתוך המבנה, והמבנה עצמו ממלאים אותו בענבים, וכשמתפנה היקב מוציאים משם. ההפרש טמפרטורה, וזה נמדד, זה בסביבות 5-6 מעלות בין מה שקורה בחוץ לבין מה שקורה בפנים. וזה גמרתי את ההערה. יובל שפירא הוא ב-30, תפילת מנחה מתקיימת עכשיו פה, ואחר כך חוזרים למכוניות. תפילת מנחה עכשיו עם יובל,
ואנחנו חוזרים עם רונן. תודה לעמית. שבת שלום לכולם. תודה רבה.